טוב, שלום עליכם. אנחנו פותחים חומש חדש, ספר ויקרא, והוא נפתח במילים, ויקרא אל משה וידבר השם אליו, מאוהל מאוהד ללמוד. וכמובן שהשאלה הראשונה שעולה, זה מה פשר הכפילות הזאת? ויקרא אל משה וידבר, מה נאמר שם? ויקרא אל משה, לא נאמר כלום. חומש ויקרא מספר את סיפורה של התמסדות הקשר בינינו לבין ריבונו של עולם. ישנם פרטים רבים שמרכיבים את ענייני קורבנות, את עבודת התמיד, ואומר לנו רש"י, ויקרא אל משה, לכל דיברות ולכל אמירות ולכל ציוויים, קדמה קריאה לשון חיבה, לשון שמלאכי השרת משתמשים בו, שנאמר וקרא זה אל זה. קורבן עניינו להתקרב. וזו עבודת התמיד, יום יום מקריבים קורבנות במשכן, אחרי זה במקדש, אבל תחילתו של הספר הזה מתחילה בהתקרבותו של הקדוש ברוך הוא אל משה. ויקרא אל משה, אין שם שום תוכן מסוים, פרטי, ספציפי, הלכה או אמירה, הוא קודם כל קורא לו, משה, כדי שהדיבור לא יהיה מתוך ניכור, אלא מתוך קרבה ואהבה. הגמרא במסכת יומא ממשיכה את הכיוון הזה, ואומרת שזה נכון לא רק לקשר בינינו לבין ריבונו של עולם, וכך אומרת הגמרא ביומא דף ד' עמוד ב', למה יקדים קריאה לדיבור, לימדה תורה דרך ארץ, שליומר אדם דבר לחברו, אלא אם כן קורם. מהיחסים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, אנחנו לומדים ליחסים בינינו לבין הסביבה. אנחנו צריכים להקדים קריאה לדיבור. זה דרך ארץ. וכך אומר הרבי מלובביץ', והחי ייתן אל ליבו. אם בנוגע לדיבור השם, עם משה, הנבחר מכל אדם, שהשם מדבר עמו פנים אל פנים, ושכינה מדברת מגרונו, קדמה קריאה לדיבור, על אחת כמה וכמה, בנוגע לכל אחד מישראל שמדבר עם חברו, צריכים להקדים קריאה לשון חיבה, כאשר מדברים זה עם זה. אומר הרב מלובביץ' שאנחנו צריכים ללמוד מזה, מהפתיחה לחומש ויקרא. וממשיך ואומר, וגם כשצריכים לדבר דברים קשים, יש להקדים קריאה ולשון חיבה. אני חושב שאולי דווקא בימים האלה, שהדיבורים ככה מסביבנו, בינינו, הרבה פעמים אנחנו מדברים אחד על השני, ואנחנו צריכים אולי לדבר אחד עם השני. יכולים להיות דברים מאוד מאוד עוקבים ומאוד מאוד קשים, אבל השאלה, מהי התחושה, מה הכיוון, מה השורש ממנו אנחנו מדברים? האם הדיבור נעשה מתוך אהבה ואמון, או מתוך ניכור וזרות? שנזכה בעזרת השם לדבר דיבורים של אמת, שבת שלום וברכה.